כדור חוזר אל ספוקויני, יכול להקשיט אותו. מזרחי הדף, מור, השער פתוח, טוק, ובפנים. רפת טוק, שער חמישי העונה. שמואל סגל, שהוא היה מאמן שלי בנוער, אחרי האימון הראשון שראה אותי שהייתי בן 15 וחצי, הוא אמר לי שאני אהיה שחקן גדול, הוא אמר לי שאני אהיה בטלוויזיה, הוא אמר לי שאני אהיה, שיצלמו אותי בכל העיתונים, הוא אמר לי שאני אהיה כוכב בליגה הלאומית, הוא אמר לי שאני אגיע לנבחרת ישראל, הוא אמר לי שאני אסע לחוץ לארץ, לכל העולם. אחרי תקופה קצרה הוא אמר לי שתשמע, והדרך היא תהיה קשה ואל תשכח אף פעם שאתה ערבי, ויש הרבה אנשים שיציקו לך וינסו להפריע לך וינסו להוציא אותך מהריכוז, ינסו לשגע אותך, יעליבו אותך, יקללו אותך, את המוצא שלך, את הדת שלך. אם תתגבר על הבעיה הזו, אתה תצליח ותגיע רחוק. פתאום קרה משהו בהיסטוריה. אני לא יודעת מה זה מושג היסטוריה אז, אבל בקצב החיים פתאום יש איזה הנקטע, איזה משהו נקרע, וההווה והאמש נפרדו. אני זוכר שעוררו אותנו, אנחנו ילדים הקטנים, בפאניקה, ואמרו שהיהודים מגיעים. היה ירח מלא, אז אני זוכר. ויצאנו מהפאניקה מהבית, נכנסנו לוואדי עמוק, אחר כך לעמק רחב, הגענו לבאר, אני זוכר את הבאר של מים, אבי ממשפחת המחרשה ולא בן אדונים אצילים. וסבי היה פלח, ללא יחס וללא ייחוס, שלימדני גאוות הנפש לפני שלימדני קרוא בספרים. כך כותב מחמוד דרוויש בשירו המפורסם תעודת זהות. רוב ערביי ישראל התגוררו בימי מלחמת העצמאות בכפרים. הכפר והחמולה היו הבסיס לזהותם העצמית, וקשה היה להעלות על הדעת חיים שבהם ינותק הקשר בין הערבי לכפרו ולאדמתו. הקרבות נמשכו. מחמוד דרוויש ומשפחתו מצאו מחסה בלבנון. כמו מאות אלפי פליטים, הם לא שיערו בנפשם שהעולם היציב שהכירו ייעלם. כשנודע לסבא שלי שהכל העניין נגמר והתקווה התאוששה, אז חזרנו בצורה לא חוקית לארץ בכדי למצוא, להחזיק את הכפר. לתדהמתנו, הכפר לא נמצא שם, נהרס לגמרי.
בערים העיקריות יפו, חיפה, נצרת חיו כ-400,000 מערביי ישראל ששמרו זיקה הדוקה לסביבה הכפרית. מסורת איתנה התמזגה עם שאיפה לחיקוי המערב, וכשתגיע המלחמה אל פתח הבית יהיו העירוניים הראשונים שינטשו, לבושים במיטב בגדיהם. And Arab women who've lost or been deserted by their men flee from the city. Pictures that tell the story of a new war which at this time is rapidly growing in intensity. يعني كنت متجوزة سنة يعني وصار معي رسمي منيحة وكله راح بالطريق يعني تركناه. ايش كعب انا بقدر امشي كل الطريق كعب عالي وبدلة تقيلة وشي. ما حد اخذ مي معه يشرب يعني ولا اشي. اخذوا شوية اواعي هيك بيقولوا مش عارفين وين رايحين يعني. كان احنا شهر بالصيف يعني بشهر 8. حتى عندي خاتم كان يعني لقيت اخوي كتير تعبان خاتم تقيل اللي هو اول اشي حط لي اياه جوزي يعني قبل الزواج. اعطيته لواحد قلت له بس حامل معه شوية مي يعني هيك ببريق بس حط لاخوي نقطة وخد هاي الخاتم. قال لي متأسف هذه مش مي هذا بول. כ-700,000 ערבים נטשו את ארץ ישראל והיו לפליטים בעקבות המלחמה. רבים עזבו, אך הארץ לא נשארה ריקה. עשרות אלפים נשארו במקומותיהם. היו כפרים שנכנעו בלא קרב, ותושביהם הורשו להישאר. פאדל נעמנה מעראבה שבגליל יושב היום עם משפחתו הגדולה תחת גפנו ותאנתו. בן 9 היה כשנכח בדיון גורלי של זקני הכפר. ואני זוכר את אבא שלי וכל בני גילו, אני זוכר את זה כאילו באוזן היום. איפה אתה תלך לגור? בלבנון, בסוריה, בירדן. אין מולדת יותר טובה מה שהמולדת שלך, אין ארץ יותר. והחליטו נמות, כמו דיר יאסין ואחרים, ולא נברח. 16 הכפרים על 30,000 יושביהם באזור המשולש וואדי ערה לא נשאלו כלל לדעתם. בהסכם השלום שנחתם ברודוס נקבע כי יצורפו לישראל. המפות סורטטו, הליגיון הירדני נסוג, ובמקומו הגיע צה"ל. בכפר אום אל-פחם המוקף עד היום ברבבות עצי זית, מוחמד ארבריה מפקח על המסיק בבית הבד המודרני שהקים. אבא שלי הוא המוכתר והוא קיבל את הישראלים והוא שאלו אותו יהיה בו שאנחנו נכנסים לאום אל-פחם יהיה בו אולי מלחמה או משהו למה יש בו הרבה רופא 400 ב-13 משינגן היה בתוך הכפר זה בשבילנו באו הירדנים לקח את זה אבא שלי לא נתן להם אמר להם לא אנחנו נחזיק את זה אנחנו נתן זה לישראל צילומי הכניעה האלה נשמרו בארכיון צה"ל במשך 50 שנה, והם מוצגים כאן בפעם הראשונה. קו הגבול נקבע, אך עשרות אלפי פליטים ניסו להסתנן לשטחה של ישראל. בעיני מנהיגיו של היישוב היהודי וקציני צה"ל, אפילו 150,000 הערבים שנותרו בישראל היו מבחינת מוקש מסוכן. החשש מהיווצרותו של גיס חמישי ומנאמנות כפולה העלה רעיונות שונים ומשונים. בן גוריון אפילו השתעשע ברעיון לגייר את ערביי ישראל או להרחיקם לדרום אמריקה. תוכנית הטרנספר מבצע יוחנן הייתה סודית ביותר. אישיות בחירה נשלחה לארגנטינה לברר את האפשרויות לעסקת חליפין. קרקעות הברון הירש בחבל מנדוסה שבהן התיישבו יהודים בראשית המאה, תמורת קרקעות ערביי הגליל. היות ועכשיו קמה מדינה, אז ודאי היהודים יבואו הנה, כך אמרו. שם
אלה יהודים שיהיו להם הרבה אדמות, מושבות של יהודים, ואז אפשר ליישב את הפליטים הערבים שם. אמרתי, אני נוסע, קודם כל, לבדוק. טוב, לא לקח הרבה זמן, בדקנו איזו תוכנית לא מעשית, לא ריאלית. קודם כל, היהודים שהתיישבו פעם והיו עיקרים, הם כבר לא עיקרים, ושהפליטים הערבים מפה לא ירוצו לגור בארגנטינה. בחתונות שבכפר גוש חלב שרים עד היום בגנות אותה מנדוסה מסתורית שאליה ניסו לפתותם להגר. תוכניות טרנספר עלו וירדו, אפילו בשנות ה-70 עדיין דיברו על עידוד ערביי ישראל להגירה מרצון. אולי אתם הייתם מעדיפים שהשכנים שלכם יהיו סקנדינבים, אולי. ואולי גם אנחנו היינו מעדיפים שכנים סקנדינבים, אולי. אבל אין אולי ואין לו, יש מה יש. ומה שיש, יש יהודים ויש ערבים בחלקת האדמה הזו. הוא חי עם הערבים, הוא כמה ערבים אוכל שמן זית, יהודים לא אוכלים הרבה ככה. אני אסביר איך ערבי אוכל ואיפה יהודי. כן. מה אסור? כן. אסור לקחת את הפיתה ככה, לטבול בשמן וזה, לאכול, ושוב פעם לטבול. את מומחיותו במנהגי הערבים רכש אפרים בן נתן בשנים הארוכות שבהן שימש המושל הצבאי הראשון של אום אל-פחם. אני לא למדתי להיות מושל. אני זוכר שאני באתי הביתה, אמא שלי באה מרוסיה והייתה קומוניסטית, ואני סיפרתי לה, אני התמניתי למושל. אז היא אמרה, בוז' זכרני, אתה יודע מה זה מושל? גנרל גוברנטור? אני לא חלמתי בחלום שלי. בחלום לא חלמתי שהבן שלי יהיה מושל צבאי. בראש יפו עומד כיום מושל צבאי עורך דין לאונרדו. משרדי המושל הומים יום יום ממבקרים ערביים. אף שמדינת ישראל הכריזה במגילת העצמאות על שוויון מלא לכל אזרחיה, ובהם הערבים, הרי ההבטחות נדחו לעתיד, והממשל הצבאי היה למציאות שנמשכה 19 שנה. משפחת טורק נשארה ביפו עם 3,000 התושבים שנותרו בעיר מתוך 70,000 ערבייה. לימים יתפרו לטורק חליפה חדשה לקראת צאתו לאולימפיאדת מונטריאול. אביב החייט לא יזכה לתפור אותה. בשוך הקרבות נאלץ האב לעשות הסבה מקצועית. היה קצת קשה ואנשים לא הזמינו חליפות כמו שלפני זה, אז לא הייתה לו ברירה והוא עבר לעבוד בדייג. אנחנו גדלנו על הים וגדלנו על הדגים מגיל צעיר, מגיל 0. אני זוכר, היום הדגים למשל זה אוכל של עשירים, ובזמנו זה היה אוכל של עניים. אנחנו אז בזמנו היינו אוכלים ארוחת בוקר לוקוס, ארוחת צהריים צ'יפורה, וארוחת ערב היינו אוכלים ברבוניה. صلوا على النبي. ما حداش منكم سألني شو معنات متشائل. متشائل هن كلمتين، متفائل ومتشائل. أنا مثلا بفيق الصبح بحمد الله إنه ما قبضش روحي بالليل. إن صار إشي معي عاطل بالنهار بحمد الله إنه ما صارش أعطل من هيك. זה צורה של הגנה עצמית, ולפעמים היא צורה חכמה, והאופטימיסט לא כל הזמן הוא טיפש, אלא לפעמים הוא חכם. חג העצמאות בבתי הספר הערביים הפך למפגן נאמנות למדינה, ולכבודה חוברו שירי הלל. ביום עיד الاستقلال
بتشوف العرب معلقة أعلام الدولة على بيوتها وعلى سياراتها جمعة قبل العيد وجمعة بعد العيد. احنا بنعلق الإعلام عشان يشوفوا بعينيهم مدى إخلاصنا للدولة. ما شاء الله ما شاء الله. طب يا أخي ما هو العيد عيدهن، ليش هن بعلقوش إعلامهن؟ واللي كمان خيال يا أخ، هن بيعرفوا إنه إحنا خيالنا شرقي أخو فلاحة، بنشوف فيه الأعلام وهي مطوية في الصدور. מחולות מילאו אף חוצותיה של חיפה עיר הכרמל, את ערכה העירייה במקום, את מצעד המחולות כמדי שנה בשנה. יום העצמאות הראשון אני זוכר שהתאספנו עם קיבוץ געתון ויחיעם, לקחו אותנו במכוניות שלהם לנהריה וחגגנו שמה והיה שמח, וגם בחג השני אותו דבר, חגגנו ושמחנו. זה הבית שלנו, מפה זה החצי. נאמנותם של עלי ובני כפרו רבסיה שבגליל המערבי לא עמדה להם כאשר גורשו מכפרם. בתיהם נהרסו. רק הזיכרון חי עד היום, ואיתו הכאב על האובדן ועל המרמה. הם לא אמרו שהם סוגרים לנו, הם באו לנו בצורה אחרת, שרוצים לשלוח פה צבא, לעשות תמרורים בשביל לשמור על חיים שלכם. תלכו לכפר דנון כמה ימים אחרי שגומר הצבא את המבצע שלו, אתם באים בחזרה. בכפר רבסיה נותר רק המסגד על כנו. גם בעקרית וברעם ובעשרות כפרים אחרים שנהרסו אחרי קום המדינה, היו אזרחיה הערבים של המדינה לפליטים בארצם. נוכחים נפקדים קראו להם. מפסיקות בג"ץ שקבעו כי יש להחזירם לכפריהם, התעלם השלטון. באותם ימים לא היה בכוחם לגייס את דעת הקהל. הם חיו מבודדים מאחורי המסך הכבד של הממשל הצבאי. ברגע האחרון שלישיית בנות נולדה בתל אביב. אחיות לשרה, רבקה, לאה, רחל. המצלמות שתיעדו כמעט כל אירוע בחיי מדינת ישראל הצעירה פסחו על החיים במגזר הערבי. סרט קולנוע סורי על פרשת כפר קאסם משחזר סצנות מחיי היום-יום של ערביי ישראל. הסרט אומנם מגמתי, אך על פי עדויות הוא נאמן מאוד למציאות של אותם ימים. بعد لغة أجانب بدك نفهمها. أجوا الأتراك يا يتعلم تركي، أجوا الإنجليز يا يتعلم إنجليزي، وأجوا الصهاينة يا يتعلم عبراني. הכוח היה בלתי מוגבל. יכולתי לא לתת רישיונות, יכולתי להכריז עוצר, לא צריך לשאול אף אחד, יכולתי לקבוע שהדרך הזו סגורה, יכולתי לקבוע שלזה אין רישיון בנייה, שהוא לא נוסע. כן, הכל בידיים של המושל. הכל בלתי מוגבל, בלתי מוגבל. הכל. במסמכים של ארכיון הממשל הצבאי מתועדים עשרות אלפי מקרים. המוכתר של אבו סנן מבקש אישור מהמושל הצבאי להוליך לעכו 2 גמלים שנרכשו בכפרו. ובעכו, המושל הצבאי רושם דוח חמור לערבי שנתפס מוכר עגבניות ובשר מחוץ לעיר העתיקה. המושל אף טורח לציין שהעגבניות הוחרמו. פאטמה טרבילסי ממג'ד אל-כרום מבקשת אישור לעבוד בכפר אחר. מערביי ישראל נשללה הזכות הטבעית לחופש התנועה. לכל צעד ושעל נדרש אישור. היה לי זכויות לצאת להבראה לשבוע ימים. אני הלכתי קודם לממשל הצבאי לבקש רישיון, והראיתי לו המסמכים, מה שנתנו לי מהסתדרות, שאני נוסע להבראה. הוא אומר בסדר, תחכה עוד חצי שעה, עוד רבע שעה, מהבוקר. ב-12 הוא אומר לי, אני מסתער מאוד, אני לא יכול לתת לך רישיון. למה? אתה לא אזרח טוב בארץ. החופש, החופש, החופש. אמרתי, לא יכול להיות, יבואו, ישפיעו לי ככה בבית הבראה ויקחו אותי. ניסיתי ונסעתי לזיכרון יעקב. בדיוק באו אחריי, לקחו אותי מבית הבראה. סגרו אותי 48 שעות בזיכרון יעקב במשטרה, ועשו לי בית משפט בנצרת, שילמתי 2 לירות.
הפגנות 1 במאי והפעילות במפלגה הקומוניסטית סיפקו פורקן לרגשות הזעם והתסכול. המפלגה דאגה גם להשכלה ושלחה אלפי פעילים לרוסיה לרכוש שם השכלה גבוהה. היא טיפחה עיתונות, שירה ותרבות ערבית לאומית שלא ניתנה להן דריסת רגל במערכת החינוך הישראלית הרשמית. הפיקוח הביטחוני על מערכת החינוך היה הדוק ביותר. שירות הביטחון הוא שקבע מי כשיר ללמד בבתי הספר הערביים, ולאו דווקא על פי כישורי ההוראה של המורים. כשלמדתי בבית ספר, אני יוצא מהכיתה, המורה לא שואל אותי, המנהל לא שואל אותי. הייתי כל יום לוקח את התיק, הולך, באים כל הג'מעה, כל החבר'ה, זורקים את התיק, משחקים כדורגל, שוחים בים, הולכים, לא יודע, עושים כל מיני שטויות של ילדים קטנים, ואף אחד לא היה... ההורים שלנו בחיים לא ידעו שלא היינו בבית ספר חודשיים. את השיר מי יצילנו מרעב, המנון התנועה הציונית בשבחה של העבודה העברית, הציגה מערכת החינוך הערבית בגאווה לפני מצלמת הקולנוע. למדנו חיים נחמן ביאליק ושנוכבסקי ואחד העם יותר מאשר למדנו וישלונסקי, יותר מאשר למדנו שירה ערבית. למדנו על התנועה הציונית בתוך תנועת שחרור וחזרה, ואנחנו היינו עדים שזה לא היה, בשבילנו זה לא היה כך. גם השיר הבא, לוגניל, סיפור, חקאי שמספרים לילדים. ביום לא יודעים איך שמו לבינה מעל לבינה ובנו בית ונטעו עץ תות וגפן, וציפורים באו לבקר בחצר, וגם הילדים שמחו ושערו. חקאי שיום מדריקי يوم مدري كيف حطوا حجار فوق حجار صاروا ממקלטי הרדיו בשנות ה-50 בקעו צלילים אחרים. בסצנה זו מן הסרט הסורי נראים תושבי כפר קאסם מאזינים לנאומיו של גמל עבדול נאסר, נשיא מצרים. כשידענו שנאסר ינאום, לפני שבוע כל אחד דאג שיהיה לו בטריות, שהמכשיר שלו יהיה תקין, ומי שלא היה המכשיר תקין הוא שבר אותו. הוא ממש משך, ואפשר להגיד כישף את האוכלוסייה הערבית בישראל במיוחד. ב-29 באוקטובר פתח צה"ל במבצע אדיר, כיבוש מדבר סיני ונתיחת מצרי טיראן לשיט הישראלי. ערב המלחמה נרשם פרק טרגי בתולדות מדינת ישראל. 49 גברים, נשים וילדים שהפרו את העוצר בכפר קאסם שבמשולש, עוצר שלא ידעו עליו כלל, נטבחו בידי חיילי משמר הגבול. מילה אחת, קפץ, הוא אמר, תוקסור אותם. תוקסור אותם. אני קפצתי, רציתי לברוח. התקרבתי לגדר, לא יכלתי לקפוץ על הגדר. לא יכלתי. חזרתי בחזרה, אנשים כמו תרנגולת. צועקים, דם, צעקות, אל תשאל. מן הטבח המזעזע בכפר קאסם נותר בזיכרונם של רבים הביטוי אללה ירחמו. זו הייתה תשובתו של מפקד החטיבה, אלוף משנה שדמי, לשאלה שהוצגה לו בתדריך לקראת העוצר.
מה היא הורה לאזרח שיחזור מעבודתו מחוץ לכפר, בלי לדעת על העוצר? אינני רוצה סנטימנטים, אללה ירחמו. 49 הרוגי כפר קאסם הובלו לקבורה בחשאי. המדינה ניסתה להעלים את הפרשה חודשים רבים, והטילה עוצר על הכפר ובאמצעות הצנזורה. אך הפרשה נחשפה על ידי נציגי מקי בכנסת, ואנשי משמר הגבול הועמדו לדין והורשעו. בפסק דינם קבעו השופטים כי מפקדים וחיילים אלה ביצעו פקודה בלתי חוקית בעליל, שעליה התנוסס הדגל השחור. על מבצעי הטבח נגזרו עונשי מאסר של 3 עד 17 שנים, ואילו המח"ט אלוף משנה שדמי נידון לעונש סמלי בלבד. אלוף משנה שדמי זוכה מאשמת הרצח בכפר קאסם וחויב בתשלום 10 פרוטות באשמת חריגה מסמכות. משפחתו, קציני צה"ל בכירים וסנגורו מקבלים את פניו לאחר המשפט. 50 בן אדם בגרוש, 50 בן אדם ערבי בגרוש. עשינו חשבון כמה עולים מהעולם הערבי, כמה עולים לפי הסטטיסטיקה הזאת. בכפר קאסם שבמשולש הישראלי נערכה סולחה גדולה עם סיום פעולתה של הוועדה הציבורית לחיסול תביעות הנפגעים בכפר. המוכתר והזקנים פחדנים כאלה, אז פנו אליהם, רוצים לעשות סולחה, רוצים להתפטר מהעסק, רוצים להשקיע, זה יהיה לטובת הכפר. מי היה צריך את האוכל ומי היה צריך את הסולחה? הלוא זה כפייה, זה סולחה כפייתית, וזה מה שהיה. בכפר קאסם הערבי באות הנשים תחילה ולאחריהם נראים הגברים. כולם ממלאים את חובתם האזרחית. בבחירות שנערכו 3 שנים אחרי הטבח, זכו בכפר קאסם ברוב מוחלט מפא"י והרשימות הערביות הקשורות אליה. דפוסי ההצבעה לא ביטאו כנראה את רחשי הלב, אלא את אילוצי החיים בצל הממשל הצבאי. אנחנו הרגשנו שבשעת הבחירות המושלים בשירות ביטחון וכל השירותים עזרו למפלגה. המושל הכללי עמנואל מרקובסקי וגואל לויצקי היו אנשי המפלגה, היו יושבים בישיבות במפלגה. אז כשהם היו באים הנה עם ההחלטות היו של הממשלה. הממשלה הייתה המפלגה. נציגי הרשימות הערביות בכנסת התקבלו על ידי ראש הממשלה במשרדו בירושלים. את המועמדים הערבים לא בחר עמם, בחרה בהם המפלגה השלטת. ראש הממשלה מר בן גוריון הודיע כי בידיו כמה הצעות ממשיות להקלות בממשל הצבאי. אבא חושי ממנהיגי מפא"י איתר את הנכבד הדרוזי ג'אבר מועדי, והוא מילא את ייעודו למן הכנסת השנייה ועד העשירית. הוא יודע מי יש לו כוח, יביא קולות. הוא לא רוצה עכשיו יתחתן, הוא רוצה אנשים יביאו קולות. הזדמנויות להצטלם עם ראשי השלטון והענקת טובות הנאה למקורביהם, בזה הצטמצם כוחם הפוליטי. חולשתם לא נעלמה מעיני הציבור הערבי. פעם אחת היו חברי כנסת לא יודעים עברית, כולם מדברים בעברית יושנים. מי שבא לנקה את העולם, הוא ישן, הוא אומר לו ככה, אומר לו כן, מצביע, הוא מצביע. רק מי שאומר לו כאן הוא היה מצביע. מה אומרת הבדיחה הזאת בעצם? שחברי כנסת הערבים לא היו משרתים את הערבים בכנסת. לכנסת הראשונה נבחר ברשימה הקומוניסטית צעיר מחיפה. לדמוקרטיה הצעירה היה קשה לעכל את תופיק טובי, חבר כנסת ערבי שלא מטעם. כשהייתי נתקל בהטפות של בן גוריון, אתה יושב כאן בזכות צה"ל, אחד הדברים הסגנונות הבולטים שלו. או כשהיו אומרים לי לך למופתי שלך, או כשאמרו לי סוכן שישק לי, זה במשך שנים, או לך לדמשק. ערב טוב, יומן החדשות מוקדש הערב לדיוני הכנסת בעניין הממשל הצבאי. ביטול הממשל הצבאי
מפקיר ביטחונה הפנימי של הארץ, ובינתיים הכרחי כוח מרתיע, גם כלפי השונא מבחוץ וגם כלפי השונא מבפנים. בעוד אלפי מפגינים יהודים מהשמאל ומפ"ם הפגינו שכם אחד עם הערבים נגד הפקעת קרקעות ובעד ביטול הממשל הצבאי, הצביעו 3 חברי כנסת ערבים, ובהם חבר הכנסת ג'אבר מועדי, דווקא בעד המשך הממשל הצבאי, והכריעו את הכף. כשכוחות יהודים רבים מטילים את כל משקלם למען ביטול משטר דיכוי זה כלפי האוכלוסייה הערבית, יימצאו מבין הנציגים הערבים בכנסת אלה אשר לא יתביישו להצביע בעד המשך קיומו של הממשל הצבאי המדכא את עמם. חברי הכנסת, זה אבסורד גדול לטעון שבאמצעות חוקי החירום اخجلوا على حالكم دم في عندكم. אני מבקש להקשיב. הממשל הצבאי לא היה כל כך מזיק, להפך, הממשל הצבאי היה יוכל לעזור לאנשים יותר למה שמה אם היום אני בא למעניין נכתוב מכתב ונלך לכמה ונעשה זה וזה וזה וזה. הממשל הצבאי צ'ק צ'ק. אחד ההישגים שבהם גאה חבר הכנסת ג'אבר מועדי הוא ההכרה בדרוזים כבעדה נפרדת, אשר מוטל עליה חוק שירות חובה בצה"ל משנת 56. המפגן מתחיל בהתעמלות קורות המבוצעת על ידי חיילי המיעוטים. גם בתרגילי הג'ודו בקיאים חיילי ישראל בני המיעוטים. הפקודות בעברית. צה"ל בדק את האפשרות שכל ערביי ישראל ישרתו בצבא. ב-1954 הוכרז על גיוס כזה. הערבים שיתפו פעולה ברצון והדבר אף הונצח ביומני החדשות. שירותם של בני המיעוטים בצבא ישראל זה צעד ראשון להבטחת השתתפותם בנשיאת עול החובות האזרחיות, דבר שיבטיח שיווי זכויות מלא לכל אזרחי ישראל ללא הבדל דת ומוצא. 60,000 צעירים ערבים נרשמו ברצון, אך הוחלט שלא לגייסם מחשש שלא יעמדו בניסיון כאשר ייאלצו להילחם בבני עמם במדינות השכנות. מדוע היה שונה יחס השלטון לכל עדה ועדה? בשביל להחליש אותנו. למה? מה בראש? يعني לא צריך להתלכדו כולם, הדרוזים והמוסלמים והנוצרים, כולנו מדברים ערבית, אחר כך אם אנחנו נתלכד כולנו נהיה נגד זה יהיה להם קשה, אבל אם יפריד בינינו יותר קל בשבילו. והוא הצליח. זה חכם, הצליח בטח. למה הוא הממשל בידו, לא בידי. סדר העדיפויות נקבע לפי שיטת המקל והגזר. כפרים חיוביים במרכאות שהצביעו נכון קיבלו מים, חשמל וכבישים לפני כפרים שליליים. בפיתוח התשתיות לא ראתה המדינה חובה כלפי אזרחיה, אלא מתנה שהשליט מעניק, ותמורתה הוא זכאי למנה קדושה של תודה וחנופה. בפנטזיה רבת רושם נתקבל חבר הכנסת מנחם בגין על ידי השייח סולימן, ראש שבט אל-הוזל, בתוך מחנה השבט ליד קיבוץ שובל. ראשי השבט ליוו את השיירה עם כניסתה למאהל, בו נתקבל מר בגין על ידי השייח, נכבדי שבטו ובניו המרובים. לבדואים מלכי המדבר התייחסו ביחס רומנטי שאפיין את הערצתם של הבאים מאירופה למזרח המסורתי. אך רומנטיקה לחוד ומציאות לחוד. כאשר רצו הבדואים להתיישב ולאבד את עשרות אלפי הדונמים שטענו לבעלות עליהם ברחבי הנגב, התנגדה המדינה. היא שאפה לרכזם ב7 עיירות. הבדואים הם מגזר מקופח במיוחד. הסיכוי של ילדי הבדואים להיחלץ מהמצוקה הקיומית קטן. ריפת טורק בא לעזור, הכדור לריפת טורק. רוזנבלום עכשיו ניגש לתקל אותו. ריפת טורק עלה את רוזנבלום. ריפת טורק נחלץ מגורל ידוע מראש כיוון שהצטיין במשחק הכדורגל. הספורט היה אחת הדרכים היחידות להשתלב ואף לזכות בהכרה של הרוב היהודי. כילד שגדל ולמד ביפו היה מגרש המשחקים שלו ושל חבריו ברחוב 60, רחוב הידוע לשמצה בשל היותו מרכז פשע וסמים באותן שנים. הצלחתו של טורק
היא בבחינת יוצא מן הכלל. מה-30 שהיו בכיתה שלי 10 מתו. חלק מהם מתו ממנת יתר של סמים, חלק מהם נהרגו בכל מיני כנופיות של עבריינים, נהרגו, והרבה מהם גם כן היום לצערי שהם חיים, אבל הם נכנסים ל3 שנים, יוצאים לחודשיים. אתה מתעסק בזה, אתה מוכר, אתה קונה, כמעט ואין אף אחד שמפריע לך. אז אתה אומר לעצמך, במקום שאני אלך לעבוד בבניין או אעבוד במשהו אחר, אני אעבוד בזה. ענף הבנייה היה לענף התעסוקה העיקרי של ערביי ישראל, מספר אחמד בשנת 1965. מרבית החברים מהכפר שלי עבדו בבניין. קבלנים קיבלו ברצון פועלים ערבים, המוכנים לעבוד בעבודה שחורה וקשה. ובכלל, נוח להתעסק עם פועלים שלא צריך לתת להם זכויות סוציאליות, תשלום לביטוח לאומי או לקופת חולים. כבר בבוקר שמעתי מנהל עבודה צועק על תימני אחד, איזה עבודה ערבית, אולי לא תעבוד כמו ערבי. אנחנו באמת פועלים גרועים. את הסרט התיעודי אני אחמד הצנזורה לא אהבה. היא לא אישרה את הקרנתו בבתי הקולנוע. הסרט מתאר את התופעה הבולטת בחייהם של ערביי ישראל, יציאתם מהכפר שנותר בלא אדמה ובלא מקורות תעסוקה, לעבוד כשכירי יום בערים היהודיות. המשק נזקק לידיים עובדות. הערבים ובהם ילדים רבים, הם שהועסקו בכל המלאכות הפשוטות, תוך הסתגלות לחיים בעיר היהודית. ג'מאל עונד על חזהו מגן דוד וקורא לעצמו יצחק. כששאלתי, הסביר ג'מאל בפשטות. כשעבד פעם, ערבי יחיד בבית חרושת, קראו לו ערבי מלוכלך. הבליג. אחר כך התנפלו עליו והיכו אותו. עכשיו קוראים לו יצחק. בראשונה התביישתי. היום אני מבין. מי אוהב מכות? תלך לכל מקום בתל אביב ותדבר עד היום ערבית בכל רם, אתה תמשוך תשומת לב, ולא תשומת לב חיובית, אלא תשומת לב של חשדנות וחשש. כשהייתי פוגש חבר ערבי, שמתי לב כמובן בדיעבד שבמקום ללכת ובאופן טבעי לקרוא לו, כמו שנגיד יהודי היה קורא לחבר שלו בכל רם ומנסה להשיג תשומת ליבו, שמתי לב שהייתי רץ אחריו ונותן לו איזושהי דפיקות על הכתף, ניסיון להימנע מהפרובוקציה הזאת של הסביבה והתשומת לב השלילית. כשלמד דוקטור רמזי סולימן בתחילת שנות ה-60 בטכניון, נראו בקמפוס רק סטודנטים ערבים מעטים. בסוף שנות ה-90, אלפי סטודנטים ערבים מסיימים את לימודיהם האקדמיים. לבוגרי האוניברסיטה הערבים אפשרויות תעסוקה מצומצמות. דוקטור רמזי סולימן מלמד היום פסיכולוגיה, אף שסיים את לימודיו בטכניון בהצטיינות, בתחום טכנולוגיית הלייזרים. ואותם ימים בדיוק הייתה מודעה על עבודה באלסינט, שהתאימה בצורה הכי טובה שיכול להיות לעבודת תזה שהגשתי ל-MA על שימוש במערכות לייזר. והגשתי ולא קיבלתי שום תשובה. שלחתי את המכתב רשום והכל, ואחרי בירורים הם טענו שם שהם לא קיבלו את המכתב שלי, ואחר כך ידעתי מידיד שלי, מרצה כאן היום באוניברסיטת חיפה, שהמכתב אכן הגיע, מידע בדוק, ושהם פשוט לא היו מוכנים להתייחס לבקשה שלי. אף פעם לא מספרים. אני לא יודע מדוע נתנו לי מעצר בית. אני לא יודע מדוע כל שנה לקחו אותי לבית סוהר. אוקיי, קיבלתי ניסיון בחיים. אבל אני לא יכול לתת את התשובה, אני לא יכול להתכנס בתוך המחשבות של אנשי הביטחון שלכם. אבל אני לא מאמין שזה ביטחון. אני לא מאמין שהעית הזאת עושה שום דבר, מסכנת איזשהו של ביטחון, של פרבר קטן. אני צייד פרברים ולא הורג פרברים. لم يعرفوني في الظلال التي تمتص لوني في جواز السفر وكان جرحي عندهم معرضا لسائح يعشق جمع الصور
لم يعرفوني في الظلال. בתחילת שנות ה-70 השליך מחמוד דרוויש את הדרכון הישראלי לטובת דרכון של אש"ף ועזב את הארץ. מאז אסורה עליו הכניסה לישראל. את אמו הוא רואה בווידאו במשרדו שברמאללה. רק מעטים חצו את הקווים כמוהו. עם הסתעפות החקירה בגילוי וחיסול רשת הריגול הגדולה בגליל שפעלה בשירות משרד המודיעין הסורי-מצרי, עצרה משטרת ישראל חשודים רבים. מקום המדינה בעצם עד ימינו אלה, מספר המקרים שערביי ישראל השתמשו בכוח, בפיגועים, בטרור, בנשק, נער יספרם. ברוב כבוד ובגינוני טקס מסורתיים מקבלים תושבי המקום את המושל הצבאי של הגליל ואת המנהל הראשי של משרד הפנים. לולא היה ממשל צבאי, אז היו כל החבלות והפיגועים האלה שמדברים עליהם. אני מסביר את עמדתו של בן גוריון, אתה יכול היום לחשוב, זה היה מוגזם, יכול להיות שהיה מוגזם, אבל אז התחושה הייתה, הלוא, אם אלה נלחמנו, הם לחמו בנו, זה עתה נלחמנו בהם, ואחיהם פה בעבר לגבול, ויש שם צבאות ערביים, וכל זה, בואו נזהר, נשגיח על עצמנו. זה היה בית הממשל הצבאי, לפי התקנות של שעת החירום, אפשר פעולות שונות הקשורות באדמות, בשינויים של צבעים, של צבאי הקרקע, ואם רוצים היאחזויות ויישובים, אז כל הבעיות האלה, הכל צפו בתקופה ההיא. הוא חשב שזה מכשיר טוב לעשות את זאת. המכשיר מיצה את עצמו. בשנת 66 הסתיים פרק עגום זה בחייהם של ערביי ישראל. בהודעה מיוחדת הודיע ראש הממשלה ושר הביטחון על ביטול המנגנון של הממשל הצבאי. החלטה זו, נאמר בהודעת מר אשכול בכנסת, יסודה בהכרה ובתקווה כי ניתן לקיים את הביטחון הפנימי מבלי להיזקק עוד לממשל הצבאי, והעתיד יוכיח. הניצחון הכביר במלחמת ששת הימים היה פרשת דרכים בחיי המדינה ובחיי אזרחיה הערבים. זאת הייתה התבוסה הכי חזקה במציאות וגם בתודעה. הייתי אז עורך בעיתון אל-איתיחאד בחיפה, ושמעתי על המלחמה בשעה 7:45, בזמן שהתגרחתי בבית. הלכתי לביתו של תופיק טובי, הייתה לו חסינות בתור חבר הכנסת. הוא צלצל לאשתו ואמר משהו מוזר קורה בכנסת. כל הממשלה שותה שמפניה, ואומרים שהם הביסו את נאצר. זה הרס אותי, זה באמת הרס אותי. ובכיתי מאוד כששמעתי את הטקס שליווה את כניסתו של משה דיין לירושלים. אני חושב שבכיתי שעות. בעוד המוני בית ישראל נוהרים למקומות הקדושים ולכותל ומתחברים מחדש אל סלע קיומם, עלו ערביי ישראל לרגל למסגד שעל הסלע. אחרי 19 שנים של ניתוק חודש הקשר בין ערביי ישראל לבין בני עמם הפלסטינים. ממפגש זה על הר הבית נולדה התנועה האסלאמית. מנהיגיה למדו במכללות אסלאמיות שנפתחו בשטחים. גם הזיקה הפוליטית בין הערבים משני צידי הקו הירוק התחזקה. יחד עם זאת, התברר שהחיבור בין ערביי ישראל לבין אחיהם בשטחים אינו מובן מאליו. לא אוהב לחיות איתם. אני אוהב לחיות איתך ולא איתם. וזה אני אומר לך מכל האמת, מהלב שלי. למה? ככה אני מרגיש. אנחנו מרגישים לגמרי אחרת, אנחנו והם. כאילו שלא הם מאיתנו ואנחנו לא מהם. למה? אני פה התרגלתי להיות חופשי. אצלהם שם אין חופשיות. יש עוד, איך אומרים את זה בעברית, דיקטטורה,
יש עוד מוכתר, עוד אחד יותר גדול ויותר גדול. אצלנו פה, אם אני הולך לבנק, אני אעמוד בתור, אם יבוא קצין הכי גדול, גם כן יעמוד בתור אחריי. אצל ערבים זה קשה, תסלח לי, אני מדבר על ערבים, אבל זה מה שהולך. השנים שאחרי 1967 עמדו בסימן תנופה כלכלית בארץ כולה, וממנה נהנו גם ערביי ישראל. את מקומם בתחתית הסולם התעסוקתי תפסו ערביי השטחים, וייתכן כי הפועל הפשוט מהסרט אני אחמד הוא כעת קבלן המעסיק פועלים מהשטחים. שוטפי הכלים במסעדות היו למסעדנים, ובן המוכתר הפך את בית הבד באום אל פחם למרכול מודרני שוקק חיים למוצרי עץ הזית. היום אני לא רוצה להגזים, לא יודע, אולי 1,500, אולי 2,000, אולי 5,000 פרייבטים באום אל פחם. אז למה לא נגיד שלא התקדמות? בייטים, הכל וללות, הכל להתפתח. מה זה? אנחנו התקדמנו הרבה. האחים שלנו באגדה ובירדן אפילו הייתי, הם אומרים אתם עולם אחר לגמרי. שידוע לו שהם קיבלו הנחיות מעזמי בישארה והוועד הערבי להביא סכינים להפגנה ולבוא בקבוצות. שום סטודנט ערבי או יהודי. בשנות ה-70 התלהטו הרוחות בקמפוס האוניברסיטה העברית. צחי הנגבי, אז סטודנט מהימין ולימים שר בממשלה, התעמת עם עזמי בישארה, סטודנט ערבי ולימים חבר כנסת. מאז 1967 רבים מערביי ישראל תומכים בגלוי בתנועה הלאומית הפלסטינית. אנחנו, כלומר, הלאומית הפרוגרסיבית בעד מדינה חילונית דמוקרטית. החזית אומרת בעד שתי מדינות נפרדות, מדינה יהודית או ישראלית בגבולות 67 ומדינה פלסטינית בגדה ברצועת עזה. אלה שאומרים בעד מדינה חילונית פלסטינאית הם בעצם אומרים מה שערפאת אומר. כן, אפשר להגיד זה כן. המאבק הלאומי הפלסטיני הגביר גם את עוצמת מאבקם של ערביי ישראל לשוויון. המאבק נוהל בשיטות דמוקרטיות ולא באלימות נוסח השטחים. הכוחות הליברליים בישראל, תנועות השמאל, סופרים ואנשי רוח יהודים חברו למאבק שהתמקד בשמירת הקרקעות הערביות בגליל. בהיותו עורך עיתון ערבי רב תפוצה, חש סמיח אל-קאסם בחרדה המתמדת מאובדן האדמה. אנחנו מכירים את הסיפור, זה יכול להיות אמיתי, יכול להיות שזה מהדמיון המזרחי הפרוע שלנו במרכאות. מספרים לנו וסיפרו לנו שבן גוריון נסע מעכו לצפת, ומספרים לנו שהוא עצם את העיניים כמעט כל הדרך, ושמישהו העיר לו, למה אתה עוצם את העיניים? הוא אומר, אני מסתכל מסביב ואני רואה רק ערבים. גאולת הקרקע הייתה ערך עליון במשנה הציונית. עד הקמת המדינה נעשתה גאולת הקרקע בכסף מלא, ואילו אחרי 48 הופקעו קרקעות הערבים מכוח חוקי המדינה החדשה. יישוב העולים החדשים ופיתוח הארץ קידשו בעיני בן גוריון את כל האמצעים. כשסיפרתי על הפקעות האדמה, באמת הפקענו קרקע? הפקענו אדמה? אז אני עומד ונדהם, אתה נותן את הצווים. אומר, לא ידעתי, לא יודע. בשנת 1953 נחקק חוק רכישת מקרקעין. חוק זה אפשר למדינה להפקיע מאזרחיה הערבים את הקרקעות המשותפות של הכפר וקרקעות שאינן מעובדות. נמצאו גם דרכים אחרות, כמו הכרזה על אדמות כשטחים סגורים לצורכי ביטחון. החוקים והתקנות עברו בכנסת ברוב גדול, והערבים היו חסרי אונים. חצי הרכוש של הפלאחים הערבים, של האדמות, יותר מ-500,000 דונם, זה מחצית הרכוש של תושבי ישראל הערבים, הופקעו באופן שרירותי ביותר.
העיר כרמיאל קמה והפכה לעובדה קיימת. תקנות שעת חירום הן שאפשרו את הפקעת קרקעות הכפר דיר אל אסד, שעליהן הוקמה העיר כרמיאל. מחאתם של פעילים יהודים וערבים לא הועילה. כי העיר כרמיאל קמה. גבול הצפוני והצפון מזרחי חייבים לשנות את האינפרסטרוקטורה האנושית שלו על ידי הקמת יישובים יהודים נוספים. זה מצפים ויישובים מסוגי התיישבות. שינוי האינפרסטרוקטורה האנושית. מונחים שנלקחו מהמילון הבירוקרטי מתקשים להסתיר את הכוונה לייהוד הגליל. להוסיף למפה נקודות אדומות של יישובים יהודיים לצד הנקודות הירוקות של יישובים ערביים. בתוכנית המתאר של שנת 74 ביקשה המדינה להפקיע שטח של 20,000 דונם. לא הכל מערבים, אך די היה בכך לעורר את זעמם. איזה היגיון, איזה אגואיזם חולני, שמישהו יחשוב שאני צריך לקבל בשמחה תוכנית לייהד או לצרפת או לאמרק את הסביבה שלי. לייהד אנחנו נתנגד. יוכלו לעשות את זה עם טנקים, מטוסים, מסוקים, אני יודע מה, יכולים לעשות את זה, אבל אנחנו לא נחגוג את ייהוד הגליל. ב-29 שנים לא היה דבר כזה. יריות, הרוגים. יום האדמה ב-30 במרס 1976 זכור כיום של מפנה היסטורי. בפעם הראשונה התארגן הציבור הערבי לוועד הגנה על האדמה, שהשתתפו בו כל הכוחות הפוליטיים. המטרה הייתה להכריז שליטה כללית במחאה על תוכניות ייהוד הגליל. הממסד ניסה בכל כוחו לדכא התארגנות זו. המנהיגים נעצרו והרוחות התלהטו. כאשר שוחרר פאדל נעמנה במטרה להרגיע את הרוחות, כבר היה מאוחר מכדי לעצור את ההידרדרות. רפול בא מההליקופטר לכניסה של הכפר, הזמין את ראש המועצה, אמר לו, אם לא תפסיקו אני עולה על הכפר. מה אתה עולה על הכפר? הכפר מלא חיילים, מה אתה עולה? מה אתה משמיד את הכפר? שישה הרוגים ועשרות פצועים. זה קציר הדמים ביום האדמה, יום שהיה למיתוס, מעין חג לאומי במגזר הערבי. אנחנו נהיינו מ-150,000 מאז קום המדינה ל500,000 בשנת 76, ומבחינת האחריות גם משתנה. לא תושבים של פלאחים, לא מלומדים, לא יודעים. נהיה אינטליגנציה, חושבת, יודעת מה זה זכויות. איפה עדל? תושבים ערבים גילו כמה שזה כוח אדיר באחדות. בכל 30 במרס יוצאים ערביי ישראל בתהלוכות ובהפגנות לציון אותו היום. יצחק רבין, ראש הממשלה שאישר את ההפקעות, לא הסתיר את לקחיו מאירועי יום האדמה הראשון. אחרי הכל, מדינת ישראל היא מדינה עם ייעוד יהודי כחלק מהגשמת החזון הציוני. במדינה כזאת אנחנו רוצים וחייבים לתת לתושבים הערבים שוויון זכויות מלא כאזרחים, תוך כיבוד הייחוד הדתי והתרבותי שלהם. וכדי לעשות זאת אנחנו רוצים היום לבחון את כלי הביצוע ולהתאים אותם ללקחי העבר. הפעמון, שיועלה בעוד דקות לראש מגדל הכנסייה בעיקרית, עדיין משמיע צלילים של תקווה, אף שאחרי 50 שנות מאבק תושבי הכפר בגליל טרם זכו לחזור לאדמתם. היום מעידים כל הנתונים, כי זיקתם למדינת ישראל רק מתחזקת עם השנים. ידידי יכעס, תשאל אותי, תכף, אנחנו לא צריכים את אום אל-פחם.
אנחנו לא נסכים. אתה שומע? אנחנו נעשה מלחמה עם מדינת ישראל אם היא תעזוב אותנו. מה אנחנו צריכים כדי שעדד אל-סוכן? 30,000. מה אני צריך 30,000 ערבים במדינה? אנחנו ערבים ישראלים. לא נעזוב אתכם. זה חתונה קתוליק אתכם. חתונה קתוליק. איפה זה? נראה. אחד, א', כן. אחד, אני אצלי 2. הנה זה 2. אתה רואה? 0.2 הוא 0.1. הוא אזרח 100% ישראלי. עד עכשיו אנחנו לא קיבלנו אזרח 100%. אנחנו מספר 2. ואנחנו רוצים שנהיה מספר א', אותו דבר כמה הוא. אנחנו לא עשינו שום בעיה למדינת ישראל. אנחנו נאמנים. בסרטו חור בלבנה עלה בידי אורי זוהר להמחיש באפיזודה קצרה אחת את מה שסופר כאן בשעה אחת שלמה. מה העניינים? מה אתם רוצים? תביט, אנחנו תמיד משחקים אנשים רעים. אנחנו רוצים פעם אחת לשחק אנשים טובים. אתם לא נורמלים אתם? אנשים טובים. אתם ערבים. טוב, אנחנו יודעים, אבל פעם אחת, תפקיד אחד קטן, אבל טוב. אבל הם ערבים, צלניק. זה קולנוע. דווקא בגלל זה. מזרחי, זה קולנוע. בסדר. תודה. אבל רק סצנה אחת, רק אחת. תודה רבה. אבל רק סצנה אחת. בסדר, אני באמת מודה לך. שלום. לא דבר. שלום. להתראות. קאט. יבני הגליל, יבני הגליל, וולק יבני הגליל, יבני הגליל. ילדותינו היקרים שלנו.